הפסיכיאטר שמטפל בי והפסיכולוגית שמטפלת בי וכפופה לפסיכיאטר שמטפל בי פוגעים בי בכלי נשק פסיכיאטרים ופסיכולוגים משולבים זה בזה. כלי הנשק המלוכלכים ביותר רוצחים שפלים ונאלחים, אנשי רפואה שהיו אמורים לעזור ולטפל בנפשי לקחו את הצד השני בהוראת הממונים עליהם ובמקום לעזור לנפשי השתמשו בכלי הנשק הזה כבר שנים רבות, למעלה משמונה שנים ויותר, על מנת להמית אותי בכלי נשק פסיכיאטרים ופסיכולוגים משולבים זה בזה, רוצחים שפלים ונאלחים.